בואו נראה את המתכון השטח של ז'ז'ניה מרק. מתכונים מתקופת הפלמ"ח ועד ימינו אנו. שלום עוד לכם! אתם שוב איתי בפינת... במקרה הכינותי מראש. אני ז'ז'ניה מרק כמובן, ותפסתם אותי באמצע הטיור במדבר כמו שאתם רואים. מדבר יהודה, נו, חבר של ישק מהפלמ"ח. והיום בפינה שלנו נלמד איך להכין מתכונים במדבר. כהוגן. אוי, אני זוכרת את הטיול שלי עם ישק במדבר יהודה. רגע, בעצם לא היה אז מדבר יהודה. היה רק אוקיינוס. טוב, איך שאני זוכרת את זה, לבשתי שמלה כזאת, מלמלה, ארוכה. והייתי בדרך לאוהל של ישק. כן. טוב, סטינו מהנושא. אבל אם כבר מדברים על לסטות מהנושא... גם ישק היה סוטה לא פחות. אך, ישנקה שלי. טוב, חרשו, עכשיו נעבור למתכונה, שכל אחד בכל מקום לחלוטין יכול להכין אותו ללא כל מאמצה. אנחנו נכין היום קלמרי על המצה של רוטב דבדבנים עם גזעי תפוחי אדמה בתוספת עלי בייבי מוקרם. ממש קלי קלותה. אז כזה דבר, בשביל כל זאת כמובן נצטרך... קלמרי? מה זה קלמרי אתם שואלים? מאין לי? גם אני לא יודעת, אני עולה רוסיה חדשה מרוסיה, כן? אבל אני כן יודעת לנתח מוח כהוגן. רמז למתכון הבא שלנו, חברים. טוב, אז אוקיי, חרשו. במקום קלמרי, כיוון שאנו בשטח, אנחנו נשתמש בטיפה חול וכמה אבנים טובות, כמו בימי הפלמ"ח. הרי זה משובח. פנטסטי! טוב, אוקיי, במקום רוטב דובדבנים אנחנו נשים מיץ פטל. נו, שניהם אדומים, בלט. רק רגע, הרי זה משובח. אוקיי? בזהירות. אוקיי, גזעי תפוחי אדמה. נשים גזר, נו, זה גם גזע. אוי, אוקיי, עלי בייבי? נוותר על העלי? נשים רק בייבי. בסדר? נומי. אוי! אוקיי! ועכשיו לרוטב המוקרם. נוסיף חלב, אבל אין לנו חלב, תנאי שטח. חרשו, אז נשים מטרנה. פנטסטי, ועכשיו נבחוש. בחש ועוד בחישה. סלמת. אוקיי, אז עכשיו נשים בתנור. רק רגע. בבקשה. אבל מכיוון ש אני פה בשטח וזה לוקח הרבה זמן ובכלל אין תנור, שכחתי מזה. אז במקרה הכינותי מראש סיר מוכן של התבשיל. רק רגע. מעולה. ככה פותחים את הסיר. ועכשיו לשלב המנצח, לטעימות. אני מתה על השלב הזה פשוט. דלישס! מעדן הגולן של מרק. אוקיי, ועכשיו לעוד הפתעה קטנה שבמקרה ממש, במקרה הכינותי מראש, אבל רגע טוב, ניסחה להכין את עצמי. אני יפה. בקיצר, אז כזה דבר. ככה, אני במקרה הכינותי מראש, מצגת קטלטלה וחמודה לכבוד אוהד שלנו המקסים. אז תספרו איתי עד 5, כיוון שזה מה שאני יודעת בעברית. ואנחנו נעבור לדבר הזה שלנו. כן, רגע. שלום, אני וויל ואתם במאחורי הקלעים של המערכון. רע לי. The final curtain. My friend. פינת חמד ממש. I'll say it clear. I'll state my case. Of which I'm certain. I traveled each and every highway. And more. חייו הם כגלגל שמתגלגל וחוזר חלילה.
לעוד תוכנית של בליפ, תוכנית נוער שמתדלת לשמור על איפוק. חבר'ה, עוד תוכנית של בליפ, כפיים פה. טוב, אז אתם בטח שואלים את עצמכם למה עשינו קליפ של הילד המכוער הזה. באמת למה? אז אוהד מתגייס יום ראשון, אז רצינו להגיד לו מזל טוב. מזל טוב. רצינו לאחל לך. כן. מלא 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 בהצלחה שיהיה לך. ואל תשכח אותנו, כי אנחנו לא נשכח אותך כנראה לעוד הרבה זמן. ותודה רבה על כל רגע שאתה חונק אותנו פה. בהצלחה בגיוס ובצבא. תודה רבה לכולם. תודה רבה לך שהיית איתנו ועזרת לנו ונהנו לנו מהחברה שלך על כל שנייה. אני חייב להגיד עכשיו משהו, נכון? טוב, אז גם אני הכנתי לכם הפתעה, אבל אתם לא תדעו מהי. אז תודה רבה לכם שהייתם איתנו. ועוד תוכנית של בליפ. תודה רבה לשחקנים, לפאנל, הקונטרול מאחורי הקלעים. תודה רבה לאוהד. תודה רבה לאופרה. תודה רבה לאופרה חיימוביץ' המפיקה בפועל ובגועל, תודה רבה גם למתנס וטלוויזיה קהילתית מעלה דומים על האולפן הציוד והתמיכה, נזכיר לכם שוב להוסיף אותנו בפייסבוק, או לשלוח לנו מייל, כל תגובה בקשה שאתם רוצים עד הפעם הבאה, אנחנו היינו בליפ, אתם הייתם הקהל, מקווים שנהייתם, יאללה ביי! אני מקווה שלא באמת תראו את זה. אתה יכול לתרום לי 5 שקלים, 10 שקלים, הכל זה... What's more than this? I did it my